ברוכים הבאים לערוץ של לייקבוסטר. היום נדבר על נושא שכולם רוצים לדעת עליו, קניית עוקבים ישראליים באינסטגרם. האם זה כדאי? האם זה יעזור לך לקדם את החשבון שלך? נגלה בסרטון הזה. אז נגיע ישר לעניין. יתרונות קניית עוקבים ישראליים באינסטגרם, חשיפה מהירה, ככל שיש לך יותר עוקבים, כך הסיכוי שפוסטים שלך יגיעו לאנשים נוספים גדול יותר. אותנטיות, כאשר העוקבים שלך הם ישראליים, יש לך סיכוי גבוה יותר ליצור קשר אישי ולהשפיע עליהם. אבל לא הכל ורוד. יש גם חסרונות, עלות, קניית עוקבים יכולה להיות לעלות יותר, במיוחד אם אתה מחפש עוקבים איכותיים. מה ההבדלים בין עוקבים רגילים לבין לאומיים? עוקבים בינלאומיים לא נראים קצת פחות אמינים, ואם מישהו יחפש מי עוקב אחריו כנראה שהוא יראה שהם בינלאומיים. זו יכולה להיות בעיה אם אתה ידוען או מישהו שבאמת בודקים אותבו לכן. במקרה הזה עוקבים ישראליים הם אופציה טובה יותר כי הם לעולם לא יורדים ונראים יותר אמינים. אז, האם כדאי לקנות עוקבים ישראליים באינסטגרם? התשובה היא, זה תלוי. אם אתה מחפש דרך מהירה לקדם את החשבון שלך, זה יכול להיות דרך טובה. אך חשוב לזכור את החסרונות ולשקול האם זה מתאים לך. והיכן לקנות? אנו ממליצים על שירות לייקבוסטר. שירות אמין שמתחייב ל100% עוקבים אמיתיים ו0 הורדות עוקבים. חפשו בגוגל לייקבוסטר בעברית. שימו לב שבאתר ישנה גם אפשרות להעלות לייקים לפוסט מעוקבים ישראליים ואפילו לרשום תגובות. אלו יכולים להיות כלים עוצמתיים מאוד בכל סוג של קידום. בין אם אתה ידוען או בעל עסק, הנעת האינסטגרם יכולה לעשות לך טוב. תודה שצפיתם בסרטון. אם יש לכם שאלות או הערות, אל תהססו להשאיר תגובה מטה. אל תשכחו ללחוץ על לייק ולהירשם לערוץ.